יום שישי שמח וגם סוף שבוע נעים לשחקן, הדוגמן והאיש היקר בר ברימר, שממש לאחרונה, דרך אגב, גם לוהק לעונה חדשה של קרמל. הוא יהיה בעונה הבאה. אהלן בר, מה קורה? שישי שמח, מה קורה? מה שלומכם? מצוין, ברוך השם. לפני שנדבר ביזנס, תספר לנו קצת על ימי שישי שלך, איך אתה מבלה בהם, איפה? קצת פלז'ר לפני. כן, בטח. וואו, שישי, תשמע, זה היום שלי, זה היום המיוחד שלי. זה היום שאני עושה את הכיף, זה הזמן שלי לבת זוג, זה הזמן שלי למשפחה. ארוחת שישי אצלי זה מאסט. זה אין מצב שאני מפסיד או אוכל של סבתא או אוכל של אמא שלי גם. רחל בוחבוט אתה מתכוון. רחל, כן. מה רחל מבשלת? אתה נוסע אליהם לבאר שבע? וואו, האמת שכן, אני נוסע אליהם פעם בשבועיים קבוע, והיא מכינה דג מרוקאי שכל עם ישראל צריך לטעום אותו. וואי, נו, אז כל עם ישראל מוזמן. בואו בהמוניכם. חבל לכם על הזמן, חבל לכם על הזמן. כל עם ישראל מוזמן, מזמין בשמה כזה, כולם מוזמנים. יפה. ולפני הדגים, מה אתה עושה ביום שישי? לא יודע, אתה הולך למכון כושר, פרלמנט? אז זהו, אני משתדל להתאמן בשישי בבוקר, וכן, האמת, בגלל שאני כל השבוע כזה בעשייה ועובד ובלימודים, אז אני ביום שישי כזה זמן לחברים, זמן למשפחה, או הפרלמנט החברי, או הולך לים, או באימון, או משחק כדורגל, עושה את הכיף שלי בגדול. הולך לבית כנסת, לנקות את הראש, כן. זאת מסורת ארוכת שנים שלך להגיע לבית הכנסת? תשמע, בגילי המופלג, אז כן, אתה יודע, אני כבר... ארוכת שנים. סתם, בשנים האחרונות, בשנתיים כזה, 3 האחרונות. יפה. כזה עם אבא שלי ואח שלי, כן. יפה, מרגש לשמוע על החיבור הזה ביניכם. אנחנו תופסים אותך עכשיו בבית חולים, אבל בנסיבות מחממות לב הפעם. ספר לנו מה בדיוק אתה עושה שם. בנסיבות מאוד מחממות לב ומרגשות. אני כאן עם סלקום, שקודם כל סלקום זו חברה שפועלת המון למען החברה ולמען הקהילה, ויש להם המון ימי התנדבויות, ויש לי את הזכות לקחת חלק באחד. אז אנחנו כאן בבית חולים שיבה, ואנחנו מסתובבים בין כל החולים וכל המאושפזים, ומשמחים אותם, ומרימים להם, ונותנים להם איזשהו רגע של תקווה וחיוך, ומוזגים להם לאכול. יש כאן מאחוריי את העגלה המהממת הזאת, ונותנים להם קפה ואוכל ונשנוש ובלון וורד, וזה מדהים. תשמע, זה פשוט זה יום כזה שאתה פשוט מתמלא בכוחות ובאנרגיות ומחזק אנשים אחרים, ושומע סיפורים אחרים ומכיר אנשים, וזה פשוט מרגש בטירוף. מה שנקרא, מגיעים לחזק, אבל יוצאים מחוזקים אחר כך. בטח אתה יכול ממש. להתחבר לזה היום. ממש ככה.